שאנחנו מנסים להגיד לכל מרחוק שמגיע בהתחלת הדרך, אל תנסה לעשות את זה לבד. קח את העזרה הזאת ותלך איתה, כאילו, זה טבעי לפחד בהתחלה. ואנחנו פה בשבילך לשמוע, להקשיב, להיות איתך, אבל אל תפחד. כשאתה אומר לו את זה, אז קודם כל הוא מרגיש שפעם אחת בחיים שלו יש לו אוזן קשבת. מישהו מבין. זה מה שעזר לי. כל אחד אומר לך בחוץ, יאללה, תעצור. אבל אתה לא מבין שאני חסר אוני מול הדבר הזה? אתה לא מבין שהוא יותר גדול ממני? אליעזר, מכור נקי מהימורים כבר 9.5 שנים, יודע היטב כמה קשה לצאת מהתמכרות להימורים. המכור להימורים, ההתמכרות הפיזית שלו והסם שלו נמצא בכל מקום, והוא זמין כל הזמן, והוא מאוד מאוד נורמטיבי. הוא למד על בשרו גם כמה חשובה בשלב הזה תמיכה משמעותית וצמודה. אחרי שנגמל וצבר ניסיון בהדרכת מכורים, הקים את מרכז הגמילה אחרת בדרך שנותן מענה בעיקר לאוכלוסייה דתית. כשמשפחה מזהה בעיית התמכרות להימורים, אנחנו נגבש תוכנית איתם ביחד, איך אנחנו יוצאים החוצה, ואנחנו מנסים לעזור לו להגיע לטיפול עוד לפני שיהיה מאוחר מדי. כי המון המון פעמים, במיוחד בהימורים, הנזק הסביבתי כל כך גדול, החובות כל כך גדולים, הגובים וההשלכות, גם המשפטיות וגם הכלכליות, הן כל כך עצומות, שמאוד מאוד קשה כבר להתחיל לטפל בהם, וזה מאוחר מדי. אני פה עומד, אני לא מסוגל להסתכל. אני זוכר את התנוחה שגם הייתי עומד, הייתי הולך שם בצד לחדר למלות שלא יראו אותי. תופת. אתה יודע למה לא אמרתי פה אצלך? כי פה כל החרדים ומכירים אותי. זו הסיבה היחידה. שהייתי הולך לשם, לבית שמש הישנה לאמר. אני לא הפסקתי עם הצ'אנס עד שהמשטרה גרמה לי להפסיק, שעצרה אותי. אני גנבתי בשביל לשחק. הוא היה מאמר בעייתי. מה זה אומר בעייתי? כל דבר הוא מאמר, הוא היה מאמר. זה הריגוש שלו, זה החיים שלו היה. והיה מסתבך. חובות, חייב פה, חייב שם, בלי הפסקה. אני הייתי מסלק אותו. איציק, הוא שאל אותי, אם פעם מישהו בא אליי עם, עם הדף, יש דף של מפעל הפיס, איך מפסיקים להמר? אם פעם איזה אחד מהדוכנים בא אליי עם הדף, אמרתי לו, הביאו לי את הדף בשביל לרשום על זה סטטיסטיקות של ה... גם לכיף יש גבול. מסבירים לנו, גם בכנסים הם אומרים לנו, שמאמר, שמאבד שליטה, להפנות אותו. אני מכיר את הלקוחות טוב יותר, רק אתם, נכון? הוזמנו לסדנה לזכיינים חדשים של הטוטו, תחת הכותרת משחקים באחריות. שורה של נורמות וכללים שמכתיב ארגון ההגרלות האירופי לפיס ולטוטו. תשימו לב, אם הוא מגיע אליכם, אם הוא נשאר אצלכם יותר זמן, אם הוא מאמר בסכומים, אם הוא מאבד את השליטה, כאן אתם נכנסים לתמונה. איך אתם עושים את זה? על ידי זה שאתם מזמנים לו את העלונים האלה. בסדר? כמה באמת אנשים קונים? אל תשאלי שאלות שאנחנו לא יודעים לענות לך. אמיתי. הקו החם, אתם מפעילים אותו? כן. החנויר הוא לא כל כך חם, כן, פושר. כלומר, מעט מתקשרים. כן. אגב, כמעט 50% מהפניות לקו הם שמחפשים את מפעל הפיס. אנשים היו מפסידים או משהו כזה, היו מתקשרים, ומה זה מקללים ודברים. שאנחנו עכשיו צפויים לקראת החופש הגדול. אנשים בני נוער, חלק מהצחוקים וחלק מהקטעים, הם מתקשרים לכל מיני קווים כאלה בשביל צחוקים וכולי. נחום מיכאלי מנהל את היחידה להתמכרויות של עמותת אפשר, אחת משתי עמותות שמקבלות תמיכה ממפעל הפיס והטוטו, ועליהן מופנה מי שמתקשר לקו החם. ואף על פי שאני עוסק בטיפול במאמרים, אני מאמין שהימורים זה דבר שקיים בחברה מתוקנת, דמוקרטית, כל עוד הם נמצאים תחת בקרה, לא רואה בזה דבר פסול. הקשר הזה עם מפעל הפיס, זה לא אחת הסיבות שאולי אתה קצת מקל ראש בכל הקשור לאחריות שלהם. אתה מכוון למשהו שמבחינתי ממש לא מעניין אותי. לא מעניין אותי, וזה חשוב לי לומר, לא מעניין אותי במה אנשים משחקים. אני לא מעניין אותך מה גורמים? אני ברמה הכללית, אבל אני... להתמכרות? בוודאי, אבל ברמה האישיותית של הבן אדם. התקשרנו לקו החם של הפיס והטוטו, שהוא בעצם עמותת אפשר, ככה זה נשמע. מדובר באבא שלי. תגיד לי רק דבר אחד, קודם כל איפה אבא גר? מאשדוד. מאשדוד? כן. לא, למה אני שואל? כי... לא בכל מקום אנחנו יכולים לעזור.
אבל אם באשדוד, אז המקום הקרוב ביותר זה ברחובות. אין איזשהו טיפול ראשוני דרך הטלפון, משהו כזה? לא, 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 לא. המספר שלכם הופיע גם באתר של מפעל הפיס, אז... נכון. אז יש גם אפשרות כזאת להיכנס לתוך מסלול של מפעל הפיס. זה מסלול שמפעל הפיס מסבסד? הוא לא מתקצב, הוא עוזר. למה מפעל הפיס מסבסד את זה? שיהיה לו מצפון נקי. הבנת? כי אחת הסיבות בעצם זה שאבא שלי הגיע למצב שהוא הגיע זה בגלל הגרלות הלוטו, הגרלות הצ'אנס. ברור, נו. אז זה בדיוק מה שעניתי לך, שזה כדי לנקות את המצפון. לשמוע איך המסלול הזה עובד. יש את האבחון הראשוני. הוא עולה 300 שקל, אחר כך אנחנו ממליצים על פגישה שבועית ב-50 שקל. שאנשים באים לטיפול פעם בשבוע, פעמיים בשבוע, הרבה מאוד פעמים זה לא מצליח להחזיק מים בשלבים הראשונים, מכיוון שבשלב הזה עדיין הבן אדם בסופו של דבר הוא אסור להיות חופשי. אני לא מכיר מצב שבו אדם מתקשר למפעל הפיס, אוקיי? או לווינר או למקום אחר, והם ישר אומרים לו, אתה מכור מהימורים? מעולה. עכשיו בוא, אנחנו נותנים לך עכשיו להיכנס לקהילה טיפולית למשך 5 חודשים, עכשיו, אשפוז מלא, תקציב עלינו, אנחנו עושים איתך את העבודה הזו, הולכים איתך יד ביד, זה לא קורה הדבר הזה. הגענו בשבוע שעבר למשרדי מפעל הפיס כדי לפגוש את המנכ״ל ולקבל תשובות לשאלות המרכזיות שעולות מהפרויקט. אחת הטענות שעולות זה שדווקא החשיפה, גם בטלוויזיה וגם במרחב הציבורי, זה מה שגורם דווקא לאנשים להמר. התחושה שזה בסדר, התחושה שזה מותר, זה עושה לזה איזושהי נורמליזציה. כשאנחנו מפרסמים ואנחנו שמים בתודעה הציבורית, אנחנו שמים שני מוצרים ואנחנו מאמינים במוצרים האלה. זה לוטו וזה מנוי פייס. זה מוצרים שההגרלה שהם היא לא תדירה, ההוצאה לנפש היא לא גדולה. אנחנו רוצים להגיע לכמה שיותר אנשים שיבזבזו פחות כסף. מפעל ההגרלות מצטמצם, לא מתרחב. יחד עם זאת, הצורך של האנשים והרצון של האנשים להיות חלק מאותם משחקים הוא לא קטן. הרגע התקשרו ממנוי פייס! זכינו במיליון שקלים! קולט 13 זוכים ואנחנו חלק מהם! למה אבל נחוץ כל כך הרבה פרסום לדבר הזה? אתם הרי מונופול בתחום הזה של הגרלת הלוטו השבועית. ככל, ואני רוצה שאנשים יותר יתעסקו ויקנו את מנוי פייס ואת הלוטו, אני חייב להביא לידיעתם מה קורה, מה הזכיות, מה התדירות, היום בערב, 44 מיליון, זה חלק מהאתגר. אחרת, הם לא ישמעו ללוטו, הם ישמעו מחבר על איזושהי משחק אחר, או על איזו אפשרות אחרת לייצר את הריגוש הזה, והם ילכו לשם. 13 מיליונרים חדשים בחודש אחד. שיהיה לכם בהצלחה בכל מינוי שתעשו. בואי רלי, הולכים. איפה הולכים? אנחנו בבית. יש כספים. לא זניחים שמגיעים גם לטיפול במחורים. יש למשל את הקו החם, קו חירום. הוא לא באמת מתפקד בתור קו חם. אני אגיד לך את זה הכי פשוט. כן. הבעיה הגדולה היא לא לפתחי. אנחנו נסייע, אנחנו נעשה כל מה שממשלת ישראל מבקשת מאיתנו במסגרת ההיתר, אבל בסוף טיפול בהתמכרויות, ולאו דווקא התמכרויות להימורים, יש מדינת ישראל, יש משרד עבודה ורווחה, ואנחנו שמה. צריך באמת לחשוב טוב מה אנחנו רוצים. אם אתם רוצים סתם לצמצם את ההכנסות של מפעל הפיס, זה סבבה. אם המטרה היא לטפל באנשים, אז חבר'ה, מדינת ישראל צריכה לייצר תוכנית גדולה, רחבה, עם משאבים, עם כסף, שאולי בחלקה יהיה גם מפעל הפיס. אבל רק לבוא למפעל הפיס זה לשים לכולנו כסות על העיניים.